רוצים לעשות קריירה ניהולית בעולם הנדל"ן? כזו שמבטיחה לכם הכנסה גבוהה, ביקוש גובר ואופק התקדמות מהיר? לראשונה בישראל, הקריה האקדמית אונו מציגה תואר ראשון במנהל עסקים עם התמחות בנדל"ן, יחד עם תעודת מנהל עבודה בפנייה המוכרת על ידי משרד הכלכלה. בישראל חסרים כיום כ-3,000 מנהלי עבודה, והצורך רק עולה משנה לשנה. אתם מוזמנים להצטרף למסלול אקדמי ייחודי שמכשיר בתוך 2.5 שנים בלבד את מנהלי הבנייה והבטיחות של הדור הבא. עולם הנדל"ן משתנה ומתמקצע באופן דרמטי. לאתרי הבנייה נכנסות כל הזמן טכנולוגיות מתקדמות שמחייבות הבנה מעמיקה של מנהל העבודה במגוון תחומים. התוכנית כוללת הבנה מעמיקה בהיבטים הכלכליים, הניהוליים, התכנוניים והמשפטיים של ענף הנדל"ן. בואו ללמוד עם המרצים הכי טובים בישראל את מקצוע העתיד בתחום העתיד. בואו ללמוד נדל"ן במסגרת תואר ראשון בקריה האקדמית אונו.